שלום, מה המצב? אמרו לי לחייך. חייך. אני פה נמצא עם מר פרוינד. אנחנו נעשה קטע שנקרא כמה גבוה הירח, או בעברית How high is the moon? Right. רגע, עכשיו אנחנו נשים גם את המתופף, נכניס לאווירה פה. רואים אותנו? לא יודע מה רואים ככה. אתה עוד רווק, אתה כאילו, חתן אותך עוד, אז אני כבר זהו, תביא אותך, אז כדאי שיראו כל הצעירות, כל הפרגיות, אני כבר זהו, תפוס. זה לחתל אותי, רגע, זה לא מקום טוב, נשים את ה... אני צריך פה, אתה יודע מה, ככה. הנה, רגע, פה. יש? How high is the moon? Thank you.